שלום, היום במדע בבית נלמד איך לנגן על כוס. שלום, היום במדע בבית נלמד איך לנגן על כוס. אז בשביל הניסוי הזה כל מה שצריך זה כוס ומים. אבל לפני שנתחיל, חשוב לנקות את הידיים טוב טוב משומן. אז הכי טוב לנקות את הידיים משומן זה סבון כלים. אני אשים לכל אחד טיפה של סבון כלים על היד, וגם לחנה. ולשפשף את זה גם לעצמי, לשפשף את הידיים ואנחנו נלך לרחוץ אותם. טוב, חזרנו, רחצנו את הידיים טוב. כל מה שצריך זה למזוג את המים בכוס, בערך חצי. בבקשה, שרון. ותחזיקי לה את הכוס, היא לא תיפול. זהו. עכשיו, כדי לנגן, צריך להחזיק את הכוס בבסיס, שלא תיפול. צריך כוס של יין דקה, להרטיב טיפה את האצבע ולסובב אותה סביב הכוס. אתם רואים משהו מוזר בפני המים? כן, הם רעדים. נכון. מהר, מהר יותר, או. עכשיו, בוא נראה מה קורה אם אני מוסיף עוד מים הצליל השתנה. נילי גם. מי מוסיף עוד טיפה מים לכוס? אתם שמים לב שגובה הצליל השתנה? כן. אז מה שקורה זה שברגע שמעבירים את האצבע על הכוס, האצבע נדבקת לשנייה לכוס וממשיכה הלאה, נדבקת וממשיכה הלאה, מה שגורם לכוס לרטוט. ברגע שהכוס רוטטת, היא יוצרת צלילים. עכשיו, כל פעם שיש גובה שונה של מים, הכוס רוטטת בצורה קצת שונה, מה שגורם לצליל קצת שונה.